הנושא שאנחנו נעסוק בו היום, נושא שאני חושב שהוא מאוד משמעותי לאלול ולחיים בכלל. אני רוצה להתחיל ללמוד את הספר, ספר עוד התשובה, שזה ספר שכתב אותו הרב קוק, ובאופן נדיר זה ספר שהוא התחיל כספר ולא כפסקאות מקובצות ומנוקטות במקומות אחרים, אלא הוא פשוט התחיל לכתוב את זה על הסדר. זה החזיק מעמד לא הרבה מאוד זמן, זה החזיק מעמד אולי יום אחד, כי הרב כתב פרק א' ב' ג' וזהו, מכאן זה כבר ליקוטים. ויש כאן יסודות גדולים בסוגיה של התשובה, בהבנת המושג של התשובה בצורה נכונה, בריאה, טובה. אז כן, בואו נראה. הרב כותב כך: את התשובה אנו מוצאים בשלוש מערכות: תשובה טבעית, תשובה אמונית, תשובה שכלית. מסביר. בתשובה טבעית יש שני חלקים. יש תשובה טבעית גופנית ויש תשובה טבעית נפשית. היום אנחנו נעסוק בעזרת השם יתברך בתשובה הטבעית הגופנית. בחלק הזה. מה זה אומר? תשובה טבעית גופנית, מה זה אומר? מה זה אומר שאנחנו מוצאים את התשובה בתוך המערכת הזאת של התשובה הטבעית הגופנית? הרב אומר ככה, תשמע. הגופנית סוברת את כל העבירות נגד חוקי הטבע. המוסר והתורה מקושרים עם חוקי הטבע, שסוף כל הנהגה רעה להביא מחלות ומחובים. והרבה סובל מזה האדם הפרטי והכללי. תשובה גופנית, אתה שומע את המילה תשובה, אתה ישר מתחיל לחשוב על תורה ועל מצוות ועל מעשים טובים וזה. הרב מלמד לנו כאן שהמושג תשובה, הוא הרבה יותר בסיסי, הרבה יותר יסודי והרבה יותר בסיסי מהדברים האלה. ואיך תראו לאן הדברים הולכים ולמה המשמעות שלהם היא כל כך חשובה. תכף היום ננסה קצת לעסוק בסוגיה הזאת. קודם כל הרב אומר, תשובה זה פוגש אותנו בצד הכי פשוט, בצד של התחתית של האישיות שלנו. מה התחתית של האישיות, הקליפה של האישיות? הגוף. אנחנו חיים בתוך גוף. כן? כיוון שאנחנו חיים בתוך גוף, אם אתה לא מתנהג עם הגוף בצורה הנכונה, לפי חוקי החיים המתאימים, הנכונים, הראויים לו, אז אתה מתנהג בצורה לא נכונה. יש לזה מחיר. אם אדם, לצורך הדוגמה, לא זז מהמיטה חודשיים, אני בכוונה בצוגי דבר כזה קיצור, הוא יצא רק על פיזיותרפיה כדי להתחיל לזוז. כן, כמו שראינו בקורונה, מי שהיה חולה, אחרי חודש הוא היה באמת חולה, אחר כך הוא התחפה, כל הגוף שלו היה קשה לו, היה פיזיותרפיה. כן, דוגמה שבן אדם, לגוף יש חוקים, הוא צריך לזוז. כשאתה לא זז, אתה מתאבן, אז אתה צריך, אז אחר כך זה מביא כאבים. אבל למה זה קשור לדעת? עוד שנייה. זה דוגמה. לא, אבל זה רפואה, תשובה גופנית. תגיד שהרופא אמר לי, המלצתי לאכול בריא, לא לעשן ולקום בבוקר. אבל למה זה קשור לתשובה? הוא אומר, אני חושב שזה כמו דוגמה. זה יעזור לך אולי לעבוד את השם יותר טוב. אם אתה רואה... זה יעזור לנו כאילו לעבוד את השם יותר טוב. כל מה שאתם אומרים זה נכון, אבל זה לא מה שהרב אומר לדעתי. אוקיי. השאלה שדוד שואל נובעת ממקום שמבין שהדעת זה משהו שהוא לא קשור למציאות, הוא על גבי המציאות. יש את המציאות ויש את הדת. על זה בנויה השאלה. מה שהרב מנסה להסביר לנו כאן, זה שהעולם הדתי והתשובות הבאות, האמונית, השכלית, כל התשובות האלה, זה דברים אורגניים במציאות, טבעיים, בדיוק כמו התשובה הטבעית של הגוף. רק אנחנו נלך ונחדד את הדברים לאט לאט, ותבינו איך זה ממש אותו עניין, אותו עיקרון. לכן הרב מתחיל מהקומה הבסיסית הזאת, הפשוטה, האלמנטרית, הכי בסיסית, של איפה אנחנו מוצאים את המושג תשובה. מה זה תשובה? תשובה זה לשוב לחיות את החיים בצורה התקינה. זה תשובה. הגדרת המושג תשובה, נכון? איפה אנחנו מוצאים את זה בצורה הכי בסיסית? בגוף, קודם כל. כשהגוף לא חי את החיים שלו בצורה בריאה, בצורה נכונה, יש לזה מחירים.
כל מיני מחירים, תלוי כמה אתה, כמה אתה חי בצורה מובטת, ותלוי כמה, כמה מחיר תשלם לפי זה, נכון? בן אדם רגיל לאכול איזה רעל, וזה יחב לו בסוף. תכף נראה את התעתועים שיש פה, תכף אני צריך בדיוק להסביר את הזה. בן אדם מעשן, זה יזיק לו. בן אדם אוכל לא בריא, זה יזיק לו. רק מה? לא תמיד רואים את הנזק מיד, ואם לוקח זמן. ולכן אדם אומר, לא, יהיה בסדר, כן? הכל בסדר, יהיה בסדר, וזה מרגיע את עצמו. אבל האמת היא שלכל עבירה על חוקי הטבע של הגוף, יש מחיר מסוים. תלוי, מה המחיר? יש מחיר שיקצר לו את החיים ביום אחד, יש מחיר שיקצר לו ב-30 שנה. תלוי, כל דבר יש לו את המחירים שלו, נכון? לכל דבר יש מחיר. כי למה? כי למציאות יש חוקים. ככה העולם בנוי. העולם בנוי בצורה שיש חוקי חיים מסוימים, שאם אתה פוזל מהם, אתה זז מהם, אתה משלם איזשהו מחיר, נכון? אפילו אני אומר, תקחו דוגמה שעשיתי, דוגמה הפשוטה הזאת, אפילו הוא כן זז, אבל רק את היד הזאת אין לו כוח להזיז את היד הזאת. יכאב לו. אם הוא לא יזיז את היד הזאת, בסוף יכאב לו. בסוף הוא ירגיש לו טוב, בסוף אם הוא לא יזיז הרבה זמן, יהיה לו נמק. אני אומר, זה נמק, לא יעבור לו אדם. זה, ככה זה. כל תחום בגוף, אם אתה לא פועל לפי חוקי החיים שלו, יש נזק. אז אנחנו משתמשים כעת, גם יצאו לב לנקודה הזאת, בביטויים כאילו הדתיים, תשובה, עבירה, כל זה, ביחס לגוף. וכבר מלווה אותנו הרבה מאוד ביחס למושגים האלה. שהמושגים של תשובה זה לשוב לחיות כמו שצריך. כשהרב לוקח את זה, יש בגוף, יש בנפש, יש ברוח, יש בנשמה. זה הכל לאורגניות אחת, כל הדברים נפרדים. באמת התשובה כוללת גם את הצד הבסיסי הזה. הרב אומר כאן, בואו נחזור עוד פעם על זה. התשובה הגופנית סובבת את כל העבירות נגד חוקי הטבע. אתה מתנהג לא נכון עם הטבע הגופני, עברת עבירה על הטבע הגופני, אז אתה תסבול מזה. כל הנהגה רעה, להביא, סוף כל הנהגה רעה, להביא מחלות ומחובים. מחלה זה שיבוש כללי של כל הכאב, זה משהו נקודתי, נכון? ההבדל בין חולי לבין כאב, בעברית. חולי בן אדם חולה, הוא מתמוטט, הוא במיטה. כאב, נקודתי, כואב לו היד, כואב לו הראש, כואב לו משהו. נקודתי ולא חולי, שיבוש כל הסדרים. סוף כל הנהגה רעה, להביא מחלות ומחובים. עכשיו, הרב הוסיף כאן בתוך המשפט הזה, נקודה שצריך טיפה לבאר אותה. הרב אומר, העבירות נגד חוקי הטבע זה אני מבין. אבל הוא הוסיף כאן עוד משפט. המוסר והתורה מקושרים חוקי הטבע. מה זאת אומרת? הרב כבר רומז לנו פה, כנראה, שיש קשר בין חלקי הנפש. כלומר, לא רק אם אתה לא רץ, זה יכול לפגוע בגוף שלך, לא עושה ריצות, אלא גם אם אתה לא מוסרי, זה גם יכול לפגוע בגוף שלך. אם אתה לא תורני, זה גם יכול לפגוע בגוף שלך. מוסרי, לא שמענו. מוסרי, תורני, זה גם יכול לפגוע בך. אומר הפסוק במשלי. אתה לא עוזר מישהו, זה פוגע. בוא נתחיל עם מה שרואה אומר, בצדק. היום הרפואה יודעת בצורה פשוטה, שאדם כעסן, אדם שתוחלת החיים שלו מתקצרת משמעותית. כותב קריזות, זה פוגע לו בלב, חד משמעית. אני יכול לדעת להגיד את זה בצורה ברורה. כעסן, זה מוריד לו 10 שנים מהחיים. להמציא. התקפי לב, בלגן, זה... בגלל שהוא במידות רעות, לכן זה פוגע לו בגוף? כן. היום, הרפואה התחילה, התקדמה, התחילה להבין את היחסיות שיש בין הגוף לנפש. זה התקדמות קטנה. אנחנו רוצים להראות שיש יחס לא בין הגוף לנפש, בין הגוף לנשמה גם. תכף. גם כל את הצד הפשוט. היום, אתם יודעים שבדבן האחרון התחילו דבר כזה שנקרא ליצנות רפואית. למה? אתה מה זה ליצן רפואי? ליצן רפואי. ליצן רפואי, תלכו לבית חולים, הולכים לך אנשים המוקיונים האלה וזה עם האב וזה. למה? כי רפואה יודעת שבן אדם שמח, מבריא יותר מהר. בן אדם עצוב, לוקח לו זמן יותר להבריא. גופנית, פיזית. זה לא פסיכולוגית. זה פסיכולוגיה שמשפיעה על הגוף. יש קשר מאוד חזק בין הגוף לבין הנפש לאדם. המוסר הוא קשור, הרב אומר כאן, המוסר והתורה מקושרים חוקי הטבע. הייתי יכול להבין את המשפט הזה בשני אופנים. אני אסוף אתכם כבר לפומפולים שעושים בישיבות המשפט הזה. האם הכוונה
חלקים שיש במוסר ובתורה שהם קשורים לחוקי הטבע, כמו למשל ונשמרתם מאוד נפשותיכם שכתוב בתורה, זה ציווי של התורה. פה הכוונה, המוסר והתורה פסיק, המקושרים לחוקי הטבע. כלומר, גם עבירות על חוקי המוסר ועל חוקי התורה, זה קשור לחוקי הטבע. אומר הפסוק בספר משלי, יראת השם תוסיף ימים, ושנות רשעים תקצורנה. פסוק בספר משלי. אדם שיש לו יראת שמיים, הוא יחי יותר. אדם רשע, השנים שלו מתקצרות. פיזית. מה קשור? קשור. בטח קשור. ועוד איך קשור. יש קשר בין הגוף לגוף, יש קשר בין הנפש לגוף, יש גם קשר בין התורה לגוף. היא תמיד בשלום עם עצמך, עם עצמנו ועם הזולת. זה גם חלק ממה שאתה אומר. להרגיש ש... ברור, זה המוסר. זה הצד של המוסר. ובאמת, השיחה שלי עלינו שבוע שערכנו עם סטפן ומכרנו, זה מישהו אחר. אז נכון שיש לנו אולי איזה בעיה עם איזה מישהו... אמרנו לעצמנו שאנחנו לא מרגישים טוב. יש משהו, אנחנו צריכים... לפתור את זה ככל שאפשר עם הזולת, לאחר, כי אנחנו לא מרגישים טוב, אמיתית, מופנים. יש אנשים שלפעמים אוהבים, כאילו לא אוהבים, אבל זה לא מפחיע להם, כאילו לא להיות בסדר עם השני. אבל צריך לעבוד על זה הרבה, כאילו... נכון, נכון. תשובה גופנית, המילה תשובה, זה כאילו עכשיו לדוגמה אכלתי בשר יותר מדי, או כעסתי, או לא כעסתי, לא עשיתי ספורט, אני צריך לעשות תשובה כאילו וידוי ממש? לא. תשובה, בהקשר הזה של תשובה גופנית, בהקשר הזה של בן אדם, נגיד, אכל משהו שעושה לו כאב ובטן ודברים וזה, מה לעשות? תכניס את האצבע, יקיא אותו. אם יכול. וזה קוראים לזה תשובה? כן, למה זה תשובה? כי מה זה תשובה? אתה חוזר ב... להחזיר חזרה את המציאות לראשוניות שלה, לפני הקלקול. זו תשובה, נכון? אדם מתחיל להתאבן ובקושי זז, הגוף הוא צריך תזוזה, אדם צריך לזרום. הלך לחדר כושר, מתחיל לזוז, הוא חזר לבריאות הגופנית, חזר למציאות הגופנית התקינה. להגדרת המושג תשובה, לחזור חזרה לתקינות, לבריאות, למקוריות, תשובה. ההגדרות פה היו מאוד חשובות גם כשנבוא אחר כך להגדיר את המושג תשובה ביחס לעולם התורני. בלי שום קשר עם עבודת השם. עם הרבה מאוד קשר זה עבודת השם, זה מה שהרב אומר כאן. הוא אמר שאם אתה יש לך את העבודת השם. הרב אומר כאן, עם כל הקשר, הכל קשור. מה שאמרתי בהתחלה, אתה אמרת לי שזה לא... לא, לא אמרתי, אמרתי שאתה צודק. אבל אני חושב שהרב אומר כאן יותר מזה. זאת אומרת, לא רק... למה אני רוצה להיות בריא בגוף כדי שאני אוכל ללמוד? זה נכון, ברור שזה קשור וזה משפיע, אבל למה אתה רוצה להיות בריא בגוף? כי חלק מהבריאות של האדם, בכל זה גם בריאות הגוף. זה הטבע של האדם שהוא גם בריא בגוף. הוא לא הולך כמו סימן שאלה כזה כפוף ובקושי זז. זה לא בן אדם, זה שבר כלי. אומרים שהרבי הקודם מלובביץ', יוסף יצחק, הוא היה נשא הרבה, וכשהוא שמע שהסיגריה לא היה... אותו דבר עם הרב שח. אבל אולי כל היום עם סיגריה... הרב שח היה מעשן שלוש קופסאות ליום, הרב שח. מה אתה אומר? בגיל 50 הרופא אמר לו, זרק לו את הקופסת סיגריות מתחת למיטה ואמר לו, זה לא בריא בשבילך? ואז הוא לא נגע. לא נגע. כן. אתם יודעים שעד לפני 50-100 שנה חשבו שאישון זה בריא. לא חשבו שזה בריא, גם הרב קוק היה מעשן. אמרו שזה בריא, הרופאים אמרו שזה בריא איתם. כולם. כל מי שיכל לישון כי זה חשבו שזה בריאות. כך היה. רק לפני 50 שנה התחילו להגיע מחקרים ולהראות איך זה פועל. אז הרב אומר כאן ש... הרבה סובל מזה האדם הפרטי והכללי. האדם הפרטי, פרטי. האדם הכללי, כלומר חברה. חברה, גם לחברה יכול להיות סוגים של התנהגויות שהן התנהגויות שמזיקות לגוף. וזה, אתם יודעים שהיום, בואו נגיד את זה, בואו נביא דוגמאות כמו שאומרים. היום, פעם, אני יודע, שאנשים פעם היו מתים מרעב. היום אנשים מתים לאוכל. הרבה יותר נשן רעב. התרבות המערבית זה תרבות שהיא לא בריאה לגוף. השמנה בתרבות המערבית היא, לא יודע מה, 70% של אנשים שמשמינים. זה תרבות שכתרבות, אם אתה חי בתור התרבות, היא משדרת לך כל הזמן כמה שפחות לזוז, תתפנק, כמה שפחות לזוז, פיזית זה הורס אותך. אז לכן מה עושים עכשיו? פעם, לפני 50 שנה, לא היה צריך חדרי כושר, למה? אנשים היו כל היום בחדרי כושר. הולכים לעבודה, סוחבים, זזים,
היום אדם הוא עם האצבע על המחשב ככה, עם האגודה על הפלאפון. אז הוא חייב להיות חדר כושר, לעזות את עצמו. אנחנו מנהלים את הכל מזה. הכל, אתה כן, אתה כמו נכד, אז מזיז רק את האצבעות. אתה צריך להזיז את הגוף, אז המציאו חדר כושר. זה דבר שפעם מי שמע על חדר כושר, וסבא שלי הולך לעבודה לפני 50 שנה בסולל בונה, באיזה... הוא מ-6 בבוקר עד 8 בערב, הוא סוחב לבנים ולא יודע זה. הוא לא צריך חדר כושר, הוא חי בחדר כושר. אז זה מה שהרב אומר כאן, האדם הפרטי והכללי. כלומר, לפעמים זה לא דבר שמתחיל ממך, אלא זה מתחיל מנורמה, מהתנהלות חברתית, מנורמה חברתית שגורמת נזקים להתנהלות של האדם. עכשיו הרב מוסיף את המשפט הבא. אחרי הבירור שמתברר אצלו הדבר, שהוא בעצמו, בהנהגתו ראה השם ובכל אותו דלדול החיים שבא לו, הרי הוא שם לב לתקן את המצב. איפה מתחילה התשובה? שמתברר לו שהוא השם בנזק. למשל, בן אדם אוכל לו בריא, אוכל לו בריא, ישמין, הוא בקושי זז, הוא לא אכול, הוא עייף כל הזמן, הוא מסורבל, כואב לו הראש, כואב לו כל הגוף וזה. אז אומר לעצמו, אללה, זה בגללי, אני השם, אני אוכל יותר מדי, אני צריך להירגע, אני צריך להתחיל להזיז את עצמי. כשמתברר לו הדבר הזה, אז הוא השם בהנהגתו הרעה בכל דידול החיים שבא לו, אז הוא שם לב לתקן את המצב. כל זמן שלא נפל לך הסימון, שזה אתה, שהבעיה אצלך ואתה יכול לשנות, אתה השם, אתה גם לא יכול לשנות. שופטים ושופטים תיתן לך. אותו דבר, תיתן לך, למה תיתן לך? כל אחד יודע מה שטוב לו, אתה תריך את השופט שלך, ואתה רואה שזה לא רואה, שזה רב בשבילך, אז אתה... נכון. מה שכתוב במאור השמש בשופטים. אתה זה לך, מדבר על עצמך, כל אחד צריך לשפוט ולשתור את עצמו. כן. אז הוא שם לב לתקן את המצב. בסדר? מה זאת אומרת לתקן את המצב? לשוב לחוקי החיים. לחיים יש חוקים. עכשיו אנחנו מדברים על החיים הגופניים. לחיים הגופניים יש חוקים. לשמור את חוקי הטבע, המוסר והתורה. למה הוא רוצה לחזור? למה אני ישוב ויחיה? בשביל לחיות. הוא לא חי טוב, הוא חי לא טוב. הוא צריך להתחיל לחיות טוב. כן? וישובו אליו החיים בכל רעננותם. יש מצבים קיצון ויש מצבים שאתה חי, אבל לא בצורה רעננה. חזקה, עוצמתית, מלאת מרץ וזה, נכון? זה גם יכול להיות. הבן אדם הוא לא מת, הוא חי, אבל הוא חי 80%, 89%, 99%, הוא צריך 100%. עם כל העוצמות, עם כל הכוחות, עם כל החדות, עם כל הכוחות. כן? זה גם סוג של תשובה להוביל את הסימפטום. הרב הוסיף ואומר ככה, המדיצינה, מדיסין, נכון? זה החוכמה של הרפואה, עוסקת בזה אומנם הרבה. זה חוכמת הרפואה, ומה היא עוסקת? לרפא, להחזיר את הגוף לתפקוד יותר טוב. סוגיה של האמת. הרב אומר, מה? זה הסליחות שלהם. אז זה עזר לנו לתשובה. כן, אומנם הרבה, אבל לא נשתכללה כפי הנראה עדיין לגמרי עבודה גדולה זו. יש עוד הרבה מה להתקדם, אפילו מבחינת הרפואה. בטח ברפואה הקונבנציונלית שעוסקת בלשים פלסטרים על המצב, אז גם שם יש לנו הרבה מה להשתכללה, אבל בטח ברפואה המונעת. ואיך לחיות מראש את החיים בצורה שלא יובילו למחלות וכאבים. רפואה מונעת, זה העיקר. לא רפואה אחרי שכבר יש שריפה, לך תחבא אותה. אלא מראש שלא יהיו שריפות. זה עבודה למידות? זה עבודה קודם כל בגוף. בפקולטה לרפואה, וגם בפקולטה גם על המידות. להתנהלות נכונה בחיים. כמה אוכלים, איך אוכלים זה, וגם במידות. אדם אוכל, איך זה כתוב בזוהר, שתה דמחלה, שתה דקרבה, זה קרב. התאווה שלו כל הזמן רוצה עוד. הוא צריך לעצור ולשים את הגבול, ואם הוא לא יעצור ולשים את הגבול, אז הוא יסבור מזה. בתוך הזה הוא צריך להיות על ההגה ולשים את הברקס במקום הנכון ולזוז ימינה ושמאלה שצריך. Okay. ולא נמצא עדיין הפתרון הנכון לכל שאלות התשובה הגופנית עד כמה שיש בגבולות החיים להחזיר לאדם את כל העבוד ממנו מצד אחד האם מהרסי הגוף וכוחותיו. Okay. כמה שאפשר להחזיר. Okay. הרב אומר כאן עכשיו עוד משפט חשוב. כפי הנראה, מקצוע של תשובה זו תלוי ובקשר חזק ביתר חלקי התשובה. תשובה גופנית זה תלוי בתשובות אחרות,
בתשובה הרוחנית הטבעית, בתשובה האמונית, בתשובה השכלית. כמה בשלויות? כמו שאמרנו, יש קשר אורגני בחיים של האדם. אתה לא חי גוף, אתה חי גוף, נפש, רוח, נשמה. יש סימביוזה בין כל הדברים האלה, יש קשר ביניהם. אמרתי, הרפואה הצליחה להתקדם שלב אחד קדימה, אחד, ולהבין שיש קשר בין הנפש לגוף. ואנחנו הרי יודעים שיש קשר גם בין הרוח לנפש לגוף, בין הנשמה לרוח לנפש לגוף. הכל זה אורגניות אחת, זה חיים. החיים הם אורגניים. כמו שהרפואה יודעת שאצבע זה לא עומד לבד, זה חלק מאורגניות של הגוף. אז כמו שלגוף יש אורגניות, גם לגוף נפש יש אורגניות, גם לנפש, גם לכל המציאות חיים של אדם, היא אורגנית, היא אחת, היא שלמה. ויש יחסיות, יחסים הדדיים בין, בין הדברים, זה מה שאני אומר כאן. זה קשור בקשר חזק ביתר חלקי התשובה. כבר אני זורק פה את, את הרעיון הזה שהרב עוד נציג שלו. מאיפה התחילה המחלות של האדם והמוות של האדם? מאיפה זה התחיל? מחטא. מחטא זה התחיל כבר, התחיל מוות. וזה אנחנו יכולים לשמוע שכשנהיה מתוקנים מבחינה חטאית, גם לא יהיה, לא יהיה מחלות, גם לא יהיה מוות. כשהעולם יהיה מתוקן, שזה העתיד שהתורה צופה לעם ישראל ולעולם, כשנחזור למדרגה הרוחנית שלנו, אז בילה המוות לנצח. מחה של מלמדים אבל כל פעם. מה הקשר? זה קשור, זה לא פרס סתם. אם לא יהיו חטאים, אם לא יהיו עבירות, אם לא יהיו מידות רעות, אז גם הגוף יהיה בשיא העוצמה שלו. שיא. עד כדי שהוא לא חולה ולא מת ולא כלום. בשיא העוצמה. כמו שהיה אמור להיות, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם. בשיא העוצמה, בשיא הכוח, בלי מוות בכלל. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא משהו מושלם, הוא צריך לברוא משהו חלש כזה שבאמת. לא, הוא ברא משהו מושלם, רק הלכנו רחוק, אז... רואים שצדיקים, שמעתי שישי, דוד, ישי, אבא של דוד, אבא של דוד, הוא היה צדיק, והוא היה צריך לא למות. לא למות, הוא באמת בית יושן אחד. איך אנחנו רואים שהצדיק הוא באמת שלם, הוא לא מת. מצד עצמו, נכון? מישהו צדיק, אז הוא באמת בית יושן אחד. זאת אומרת, מצד הגזרה הכללית על כל העולם, שיש שמיטה על כל העולם, אז הוא גם חלק מן העולם. אבל כשהעולם יחזור למדרגה שלו, אז טוב, אני רוצה קצת להאריך, קצת להרחיב יותר את הסוגיה של התשובה הגופנית. ואתם תראו דרך הדברים כמה זה קריטי להתחיל את הדברים בצורה הזאת, כמה זה חשוב. ו... אני רק רוצה לומר משהו. יש משהו במה שאנחנו לומדים עכשיו שקצת... איך שמתחיל אלול, מצד אחד אתה מתחיל לקרוא אורות התשובה, אתה מתחיל את התשובה הגופנית. מצד שני, מתחילים הסליחות, אתה הופך להיות מסתובב עייף, סערורי כזה, מרוסק, פיזית אתה בקושי זה. בהתחלה, מה שאמרת, תשובה גופנית, חשבתי על צום, על לא לשעות, אתה עושה... זה יהפוך. אז זה הקושייה הגדולה, באמת צריך לענות עליה. מה, יש משהו כאילו באלול שנתפס כזה שהוא צריך כאילו להתיש אותך, לקרוע אותך, להחליש אותך. משהו כאילו, אתה יודע, אני מגיע לאלול ככה, עם העיניים ככה, סוכות, דרך כלל, ועוד אחר כך סוכות. אסור לך לישון מחוץ לסוכה, אתה מת. אסור לך למנם אפילו בחוץ. בשמחת תורה אני, אחרי שמחת תורה אני לא מצליח לקום כמעט, אני אומר שתאירי אותי, למה אני לא אקום ברוב שאני אהיה. אחרי כל הסליחות של אלול וכל הזה. יש משהו מאוד מתיש את הגוף דווקא באלול, דווקא בסליחות. צריך להסביר את זה. טוב. אני רוצה קצת קודם כל לעסוק איתכם בסוגיות של הבריאות הגופנית. כמה בחינות שלה וכמה תובנות שלה, הסתכלויות שאפשר להסתכל על התשובה הזאת והחשיבות שלה. הרב אומר בפנקס י"ג, אני עובר לפסקה הבאה, תראו את המשפט הבא. הבריאות צריכה להיות נחמדה מאוד ואהובה. בריאות הגופנית. אדם צריך להיות מאוד אוהב את הבריאות הגופנית. לחמוד אותה. להשתדל בה. למה? הוא מסביר כך. שרק בגוף בריא יש מקום לבקשת תענוג. כל אחד שהיה חולה יודע שכשאתה חולה, אתה לא רוצה כלום. אתה רוצה לא להיות חולה. זה הכל. זה כמו שבן אדם עוקץ אותך.
אתה לא מסוגל לחשוב על שום דבר, רק תשחרר. נכון? כי הכאב זה משהו שהוא מאפיל על כל הנפש. אתה לא מסוגל להסתכל מילימטר החוצה. כשנעים לך, כשטוב לך, אז אתה אומר, בוא נהנה, בוא נחפש תענוג. כשכואב לך, מה שאתה רוצה זה רק שלא יחף. נכון? זה אפקט מאוד דומיננטי על הנפש, שהוא כובש אותך. כשאדם במיטה, שוכב במיטה חולה, הוא לא יכול לחשוב על כלום, אל תדברו איתו על כלום. רק תן לו לדברים. כל הפייקים נעלמים אין כלום, הוא רוצה. אל תדברו איתו. תן לי להיות בריא. כשהוא בריא, אז יש לו רעיונות, שאיפות, כן? נכון? בגוף בריא יש מקום לבקשת תענוג. במקום שבגוף חולה אין שום חפץ כי היא מסרת המחוב. ככה זה בגוף חולה. אם כן, לבריאות הגופנית יש לה השלכות מאוד משמעותיות על עבודת השם של האדם. כי עבודת השם זה להתענג על השם. זה עבודת השם. רק כשבן אדם בריא, הוא שייך בכלל למושגים האלה של עבודת השם. בלי זה, הוא... רק תן לו לנשום. בכלל לא יכול לחשוב מעל זה. לכן הבריאות היא כל כך בסיסית, כל כך אלמנטרית, שבלעדיה אתה לא יכול לזוז מילימטר אחד קדימה. פשוט, אתה לא יכול לחשוב על מילימטר, אתה רוצה פשוט להיות בריא, אתה לא יכול לחשוב לא על תפילה, ולא על עבודת השם, לא על התקדמות, ולא על דברים רוחניים, כלום, כלום, אתה רוצה רק להיות בריא. כן? זה החשיבות הבסיסית של המושג הזה בריאות. בואו, כן. יש לך, זה לא רק את הגוף, יש לך כבר בראש דברים שפוגעת לך, אבל זה לא עניין של גוף. זאת אומרת שאתה אומר שאם כואב לך במקום אחד, אם אתה עכשיו כואב לך בראש, יש לך משהו שאתה לא... שאתה מסתדר עם זה ואיזה... משהו מציג לך, נכון? גם? בוודאי שגם. אבל זה מתחיל אפילו לא בראש, אפילו בדברים הכי בסיסיים. כאילו מה? כואב לי אצבע, בגלל זה אני לא יכול ללמוד לחשוב. יש לך כאב עצום במשהו, אתה לא יכול כלום. אתה לא יכול כלום, אתה רוצה פשוט להסיר אותו. כן? רפואת חירום. כן? טוב, אני רוצה לנסות ללמוד אתכם היום עוד פסקה אחת שקשורה לסוגיה הזאת, שמלמד לנו עוד יותר כמה הדברים האלה חשובים. בואו תראו, קובץ ה' קוף סמך ז'. הפכו את הדף, תראו. הרב אומר כך, תשמעו, פסקה נורא נורא חשובה. החלישות בעייפות, חלישות זה פיזית. האדם לא עייף, אבל הוא חלש לפעמים, בגוף. עייפות, זה, יש לו כוח, אבל עכשיו, אבל הגוף בנוי בצורה כזאת שאתה צריך לחדש את הכוח כל הזמן על ידי השינה. אז החלישות והעייפות, הרב אומר כאן, אינן מבוא לכל המידות הרעות. כלומר, אדם שהוא חלש ועייף, זה מוביל אותו מיד, מיידית, לכל המידות הרעות. מה שאני אומר, אני עייף, אמר לי, אה, זה רק כסף אומר שאני עייף. אתה תגיד, אני עייף. אתה עייף ויגיע ולא יראה אלוהי. כן. מידות רעות, כן, מידות. מה הקשר? מה קשור בין העייף ושל מידות רעות? תראו מה מסביר כאן, כמה הדבר הזה נכון. הרב אומר ככה, הן מעוררות את העיצבון. הן מעוררות את העיצבון. עצבות. כשאדם חלש, עייף, אז החיים לא מתפרצים. חלש. אז זה מייצר איזושהי עצבות מסוימת, שעצבות זה... מתי יש לאדם שמחה, מתי יש עצבות? כשהכל זורם ורץ וזה, הוא שמח. כשהכל נתקע והכל לא זז, זה עצוב. זה הרגשה הפיזית של האדם מאוד מאוד משפיעה על הנפש שלו. איך שאתה מרגיש פיזית, אם אתה מרגיש חלש, עייף, ישר זה מעורר בך עצבות. איזה דכדוך כזה מסוים, איזו חולשה כזאת. עצבות, ישר, חז"ל אומרים, עצבות זה קינא דמסאבותא, זה קן של הטומאה. העצבות מביאה את האדם להיות כועס, להיות גאוותן. אדם שהוא עוצמת חיים, הוא לא צריך לעשות פוזות. החיים שלו עוצמתיים. אדם שהוא כזה כלום, הוא צריך ללפח את עצמו להראות, לא, אני לא כלום, יש לי כזה וכזה. גאווה. הוא צריך לשחק אותה.
אדם שהוא עוצמתי, הוא לא צריך לעשות שום משחק, הוא כזה. אדם שהוא חלש, הוא צריך לעשות את המשחק כלפי חוץ, לא, אני חזק, לא, אני, יש לי, אני כזה וכזה, אני מבין, אני... גאווה. כעס. אתם יודעים שכתוב בספר אורחות צדיקים. כשבן אדם בתענית, הוא כועס. כל אחד יודע. כשאתה בצום, אתה הרבה יותר עצבני. למה? שתי סיבות. סיבה אחת, אתה חלש. אתה חלש, אתה יותר מדוכדך. אתה מדוכדך, אתה עצבני. סיבה שנייה, אתה קשה לך עם משהו, מציק לך משהו. הרעב מציק לך. הרעב מציק לך, אתה הרבה יותר עצבני. כשמשהו מציק לבן אדם, הוא הרבה יותר עצבני. כשהכל בסדר, אתה רגוע, אתה לא עצב. כשיש לך משהו שמציק לך, אתה הרבה יותר עצמי, אתה תמיד פוצץ על כל דבר. אין לך סבלנות. למה זה? למה זה? אתם יודעים שסבלנות זה מלשון לסבול, כמו סבל. האדם יש מקום בנפש לשאת על גביו כל מיני דברים. יש לו מקום. אבל כשבן אדם כבר יש לו 200 קילו, ואתה שם לו עוד גפרור, בן אדם שהוא הולך פרילנס, תשים לו גפרור, הוא אומר, למה אתה רוצה לו? אתה כבר סובל, שכבר יש לך על הנפש איזשהו מסע, כל דבר קטן מציק, מפריע, משגיע אותך. כשאתה לא סובל, כשאתה לא נושא מסע, אז הכל בסדר, שמו לך טיפה וזה לא נורא, אתה נורא. ככה העולם הנפשי של האדם בנוי. אם זה החלישות ההתחלה של המתרסס הזה, אי אפשר אני לא שולט על החלישות. לגמרי שולט. לא הבנתי את השאלה. הוא שואל ככה, אם אתה חלש, אז איך אפשר לשלוט על זה? מה, אני יכול לשלוט על החלישות? זה מה שחשבתי, זה... התשובה היא כן. בוודאי שאפשר לשלוט על החלישות. צריך לזוז, צריך לזוז. כאילו, חוץ מלקחת... איך? להירגע... תשובה גופנית. זוז. תשובה גופנית. אבל מישהו שבמצפון, במשבר. עולם העשייה. הוא אומר לו, זוז, אי אפשר, הוא לא קם. למה הוא במשבר? עולם העשייה. בואו צריך לבחון את היסודות של הדברים. פה מדובר על חלש ואיפה. למה הוא חלש? הוא עבד קשה היום. בואו, תמשום אוויר, תרגע. לפעמים אני אומר, תראו, זה נכון נפשית וזה... לפעמים אדם בונה בניינים מכלום. בואו, תרגע, תלך לישון, תקום, תראה, הכל נעלם, כל השאלות, כל הבעיות, כל הצפעים, לפעמים אישה. איזה מצב רוח כזה נחץ, ואיך יהיה, ולמה יהיה, ו... בואי, תלכי לישון בלילה, תשני טוב, תקומי, תראי, 3/4 מהבעיות נעלמו. למה? זה כל הדמיון של בן אדם, הוא... אין לו כוח לכלום, אז כל זבוב נראה לו פיל. אבל כשבן אדם חי בעוצמה, בסדר, יכול לעשות דברים. לא קרה שום דבר. חלישות זה דבר שאפשר לעשות עליו תשובה. איך עושים תשובה? להתחזק? תאכל? תשתה, תעשה קצת כושר, תדעי את עצמך, אתה צריך להיות חזק. אם אתה חזק, אם הגוף חזק, היא עוצמתי, אז הנפש יש לה כוחות, היא רצה קדימה. אם הגוף הוא חלש וכזה, אז כל דבר, זה בדיוק מה שאני הולך להסביר לנו כאן בפסקה הזאת. כל דבר הוא שתי טון. אדם עייף. בסך הכל, הוא בסך הכל עייף. הוא לא ישן לילה אחד, הוא משתגע בכל דבר. אתם רואים את זה אצל ילדים קטנים. הם עייפים, כל דבר הם רבים, כל דבר בוכים, כל דבר. הוא ישן טוב בלילה, הכל שמח, הכל... מה, לעוד שנה שינה, זה מה שמשנה, זה כל היום משנה. גם לאדם אדם עצמו. עוד עוצמה, עוד זה, זה משנה את הכל. את הכל. מהתחלה ועד הסוף. עוד שעה אחת שינה. כן, אז יש לזה השלכות ענקיות על כל ההרגשות של האדם, על כל זה. זה מה שהרב הולך להסביר כאן. קנאה, זה מעורר את הקנאה. למה? כי כשאני חלש והוא חזק, אני מקנא. נכון? זה מישר, חלישות, עייפות מעוררות קנאה. למה הוא יותר טוב? למה הוא יותר חזק? למה הוא מצליח יותר? אני ישר מקנא. מסתמה, לסתום. מסתום זה, כן, לנסות להתנגח איתו. רוב היסתום עשיו את יעקב על הברכות. ואת כל הנטיות היותר שפלות. בקיצור, עייפות, חלישות,
זה מעורר בנפש של האדם את כל הנטיות הכי גרועות, גאווה, כעס, קנאה, מסתמה, הכל. ומה קרה? בסך הכל הבן אדם עייף קצת. זה מתחיל מדבר כזה קטן, קטן. אבל זה כמו, זה כמו שמישהו שם לך אצבע פה. אני לא רואה כלום. אני לא רואה עוד כלום, אני משתגע. מה, הוא בסך הכל רק שם את האצבע כאן. אני לא יכול לראות, אני משתגע, אני מתפוצץ. זה דבר קטן, אבל כיוון שהוא כל כך קרוב אלינו בתחושה, לכן ההשלכות שלנו כל כך גדולות. אני צריך בסך הכל, איזה זאת אומרת? עכשיו רואים הכל, הכל בסדר. זה דבר קטן. מבחינה המציאותית זה ככה וככה, אבל השפעה הנפשית היא כבירה. זה מה שהרב מנסה להסביר כאן. הרב, אולי שאלה חצי. אם הרב מרגיש שייף, אם הוא עושה התאמנות? לא, באמת. התשובה היא שתי תשובות. א', בעיקרון כן, אני אמור להיות ככה. וב', איך אמר הכוזרי? מצאת מקום חרפתי מלך כוזר. כן, אתה יודע כמה אני בתוך הזה? כן, משתדל כמה שיותר את זה, אבל אני צערי לא מספיק. אני צריך להיות הרבה יותר זה. ואני כל... תחילת אלול, התשובה הראשונה שאני אומר לעצמי זה תשובה גופנית. דבר הראשון שבא לי כשאני נכנס לראות התשובה זה לפתוח תהליכון ולהתחיל לעשות תהליכות. זה הדבר הראשון, כי אני יודע שפה זו נקודה קטנה, אבל פה עררים תלויים בנקודה הזאת. הכל תלוי פה, זה הכל מתחיל מפה. ממש הכל. גם בישיבות, אני רואה שיש הרבה בחורים, שהרבנים אומרים להם, בואו, קחו זמן כדי לשחק כדורגל, בכל הישיבות, גם בהכי חרדיות שיש, הם אומרים להם... בחורים כל יום. עושים כושר? בישיבה יש כמה חבר'ה, אני צריך לומר בישיבה, לפני אחות צהריים, מתח, כיוון צמיחה, ריצות, בישיבה... זה כמו אצל גוגל, אצל גוגל, אותו דבר, יש חדר כושר בחברה. לא צריך, כן? ריצות, זה ברור. אם אדם הוא... אתם יודעים מה, אני אספר לכם סיפור אישי. כשאני באתי אל הישיבה במצפה רמון, לא עשיתי שום כושר, רק הייתי כל היום, למדתי כמו משוגע. אחרי שנה וחצי, הייתי באמצע שיעור ב', כבר הייתי ככה, התחלתי להתאבן. 11 בלילה, עזבתי את המכות, הסטנדר שלי ללימוד, סגרתי את הגמרא, הלכתי לחדר. בדרך נעמדתי ליד הבימה. אז היה שם איזה אלון, הסתכלתי כזה. כמו שהישיבה באה, נעמד לידי. הוא אומר לי, מה נשמע, חנניה? אמרתי לו, בסדר, ברוך השם, יש לו מראה וזה. אמרתי לו, מצוין. הוא אמר לי, אתה עושה כושר? התחלתי לגמגם לו, לגמגם. הוא התחיל לשטוף אותי שם, אתה תירקב, אתה לא זד, אתה תירקב פה, מה אתה חושב שזה? אתה בא ללמוד שנתיים וזה, אתה צריך לרוץ ריצות ארוכות, אתה צריך כוח, אתה צריך זה וזה. אמרתי לו, הרב, הרב עושה ספורט? אמר לי, כן, בטח. כל לילה אני עושה ריצה. הרב פוסטין אמר לי, כל לילה אני עושה... כל לילה, ב-12 בלילה עושה ריצה. אמרתי לו, הרב, תודה, אני מקבל. אני מתחיל. מאותו יום, כשהוא אמר לי את זה, כל יום שישי הייתי עושה ריצה להרים שם איזה 4-5 קילומטר חוזר, כמו פנתר. יש לך כוח ללמוד, יש לך עוצמה, יש לך... אתה מאובן, אתה לא זז. אז כן, בטח, צריך להיות, חייב להיות. זה קשור גם כן לעניין של החופש. כושר, כל מה שמאפשר לנו להתאוורר קצת ולתת לנו כוחות להתקדם. אני מדבר על ההתאוורות, שזה עוד נקודה. בין הזמנים, זה מושג שאתה חושב על בין הזמנים, נכון? אבל חוץ מההתאוורות, קודם כל מבחינה פיזית, הגופניות צריכה להיות חזקה, עוצמתית. אם לא, אתה לא יכול לעשות שום דבר, שום דבר. הרב אומר לזאת, כלומר לכן, ההנהגה של בריאות. מה זה בריאות? כושר אמרת, בכלל זה שאתה רוצה, ריצות, מכון כושר, תזוזה, אבל יש כאלה שעובדים פיזית, של האומץ הגופני, תראו איך אהב כל זה, היא עבודת הקודש, בעד הכלל ובעד הפרט, היא עבודת קודש. אם אתה מבין שכמה שאתה עבוד על נתיבת מסילת ישרים וזה, אם אתה תהיה עייף וחלש, אתה תהיה עצבני. אתה עצבני, אתה כועס, אתה מתגאה, אתה מתקנא, אתה הכל, אתה הכל. צריך להתחיל פה, בצד הפשוט הבסיסי הזה. אתה צריך להיות חזק פיזית. אתה צריך להיות שם. כשאתה עוצמתי בגוף, אז הכל יכול להיבנות על גבי זה. כן? עכשיו תראו הרב יותר מפרט את זה עוד יותר. תראו, מבחינה נפשית מה קורה. החלישות גורמת
שימשיך האדם אל הבשר את האימוץ הנפשי שלו בכוונה כדי להחזיק את עמדתו. תשמעו מה שהוא אומר, זה מדהים. כשבן אדם חלש או עייף, הוא משקיע המון המון אנרגיות נפשיות בשביל להישאר ער. בשביל להזיז את עצמו. משקיע מלא אנרגיות נפשיות. הוא מבזבז אותם. במקום שלהישאר ער ולהיות זה כלום, זה אוטומט. כל האנרגיות הנפשיות לאן יהיו מופנות? ללימוד, לעבודת השם, למידות, לתשומת לב. במקום זה, הוא לוקח את כל הכוחות שלו ומרוקן אותם על דבר הכי, על הכלום, על ההתחלה. לא חבל? זה מה שאומר, החלישות גורמת שאדם ממשיך אל הבשר את האימוץ הנפשי. הנפש כאילו, הוא מתאמצת מאוד להחזיק את הבשר, את החומר, את החומריות, את הגוף. בכוונה כדי להחזיק את עמדתו. ובזה הרב הוא מוריד את הזרעים הנפשיים במקום מעלתם וטהרתם ועודם ובריאותם נפגמים. זה פגם לכוחות הנפשיים שאתה משתמש בהם בשביל דבר כזה פשוט. מה יעשה? הבן אדם בקושי זז, בקושי זה, הוא מת מהעייפות. הוא כל הכוחות שלו בזה. ידוע, אצל לומדים, מי שלומד בזה יודע, שבן אדם עייף, הוא צריך להשקיע מלא אנרגיות בשביל להבין דבר כל כך פשוט. הוא יכול לקרוא את השורה 15 פעם, הוא לא מבין. בן אדם עירני, הוא רץ. הוא מבין טיק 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 טיק. פי 100 יותר מהר. מה ההבדל? שעה שינה, זה הכל. ולכן לפעמים ללמוד הרבה זה יצר הרע. הוא למד עוד שעה, והשעה הזאת תעלה לו מחר באלף פעמים שהוא צריך לקרוא את אותו משפט. במקום שהוא בריא, הוא רץ. לא מוכר את התשובה שלך, השאלה של... מיות שלה. למה ב... מפרקי אבות, תלמיד שלה. למה באלול, למה באלול? רגע, לא אני אתן לך. תשאלו אותי, כתוב במסכת אבות, אחד מ-48 מידות שהתורה נקנית בהן זה מיעוט שינה. אומר הגר"א, מה זה מיעוט שינה? אתם חושבים שמיעוט שינה הכוונה כמה שפחות שינה. זה טעות. הגר"א אומר, זה לא הכוונה. מיעוט הכוונה קצת שינה. כלומר, לא להרוג את עצמך בלי לישון. צריך קצת שינה. כמה זה קצת? כמה שצריך. כמה שצריך. זה כל כך נכון. יש הרבה מחקרים, לא? כל יום אני כאן בעשר. לא, יש הרבה מחקרים שאומרים שאם אתה גם במהלך היום כשאתה עובד בעבודה וזה, קח רבע שעה של שינה, באמת שינה קצרה. רבע שעה יש לה משמעות, משקל משמעותי. כן, אתה שמעת על זה. רבע שעה, חצי שעה, שעה. יש מקרים שאומרים שאדם שיושב 20 דקות בצהריים משהו, אז הסיכוי שלו לקבל התקף לב ויורד ב-50%. כל מיני מחקרים, כל מיני... שוב, אם אדם יודע להתנהל נכון עם הגוף, אז... אבל זה מה שאנחנו אומרים כאן. עכשיו, שאלנו על אלול. כן, זה גילול. אני חושב שהתשובה היא מתחלקת לכמה חלקים. אני רוצה להגיד כמה הרעיונות שעלו לי בדבר הזה. קודם כל, צריך לדעת שאלול, במציאות שלנו, השאלה היא רק במציאות שלנו. פעם, אנשים היו הולכים לישון בערב. 8 בערב, אנשים ישנים. אבל גם ככה הם קמים ב-3. אז מה לי לקום ב-3 וללכת לסליחות ב-4, או לקום ב-3 וללכת לתפילה ב-5? זה אותו דבר. נכון? הם לא... זה לא היה מוסיף להם איזה... מה? זה היה מוסיף להם עוד דירת שמיים ועוד איזה... זה לא היה מוסיף להם עוד עומס. היום, אנחנו חיים כמו משוגעים. פיזית. אנחנו חיים... אין לנו יום, אין לנו לילה. גם בלילה אתה כל הזמן לחוץ מהפלאפון וזה, אתה חי בצורה הזאת. אז כל תוספת היא הורגת אותך. זה חציות, כן? אז אני חושב שזה, בגלל זה השאלה מעיקר עליית, כמו שאומרים, היא לא באמת נכונה. זה אין משהו מכוון באלול כדי להטיש אותך. זה לא בשביל להטיש אותך. זה יהיה צריך להיות יותר... הפוך, כדי למחק את הסיעה של הכוחות. ואין שגיד חצות? גם בוודאי, ב-3, חצות. מה זה למחק את הסיעה של הכוחות? אדם יש לו הרבה מאוד כוחות, הרבה זה... זה להרגיע לו את העוצמות. זאת טיפה יותר. אני חושב שזאת התשובה האמיתית, אבל יש עוד תשובות לזה. טוב, צריך פה עוד... לקרוא פה את כל הפסקה המופלאה של הרב, שמלמד לנו כמה הדבר הזה הוא בסיסי. ואני אומר את המילה בסיסי, וחשוב לי להגיד את המילה בסיסי, כי זו המילה המדויקת. אנשים אומרים, העיקר הבריאות. זה לא נכון. זה משפט לא נכון. מיעוט זה לא עיקר.
זה בסיס. עיקר זה הכי חשוב. זה לא העיקר, זה הבסיסי. זה לא העיקר. אם הוא בן אדם מנוול, יותר טוב שיהיה חולה. נכון? זה לא העיקר הבריאות, העיקר שתהיה טוב. הבסיס הוא... זה העיקר, זה הבסיס. זה בסיס כל כך ראשוני וחשוב, שבלעדיו אין לך כלום, אתה לא יכול לבנות שום בניין על גביו. לכן הרב מתחיל את הסוגה של התשובה מכאן. קודם כל, תשובה גופנית. תבוא למקום הבריאות הגופנית, על גבי זה תוכל לבנות בניינים. אם זה לא, אם זה רקוב, הכל יהיה מגדל פיזה. הכל לא יבלה טוב. טוב, ברוך אדוני לעולם. תודה רבה. הרב, כשהם...